השינה היא מרכיב מרכזי בחיינו. לשינה השפעה מכרעת על יכולת תפקוד האדם. נושא השינה נחקר במרכז המחקר לבטיחות בעבודה והנדסת אנוש, בהקשר של איכות השינה של עובדים והשפעתה על תפקודם. העובדות והנתונים המוצגים בסרט זה מבוססים על מחקרי מעבדה ופרויקטים בתעשייה שנעשו במרכז המחקר לבטיחות בעבודה והנדסת אנוש בטכניון. שינה היא צורך. האדם שאינו ישן טוב בלילה, ששנתו איננה טובה בלילה, איננו מתפקד כראוי במשך היום. במקומות עבודה רבים נהוגה עבודה במשמרות. אופי העבודה מחייב ערות ושינה בשעות לא שגרתיות. לעבודה מסוג זה השפעה מכרעת על איכות השינה ולכן על תפקוד האדם. השינה, המבנה שלה והאיכות שלה משתנים כאשר אנחנו ישנים בשעות היום. יש עשרות מחקרים שהראו שכאשר אנחנו משווים שנת יום לשנת לילה, ישנם שני שינויים עיקריים שקורים. ראשית, שנת היום קצרה יותר. אדם שישן במשך היום איננו מסוגל לישון את אותו משך הזמן שישן בשנת לילה. והשינוי השני הוא ששנת היום קטועה יותר. היא איננה רצופה כמו שנת הלילה. ולכן להקפדה על איכות השינה, או בשפה שלנו על היגיינה נכונה של שינה, ישנה חשיבות עצומה לעובד המשמרות. עבודה במשמרות מתחלפות עם מתכון בדוק לשינה גרועה. לא בגלל זה שהאדם סובל מהפרעות בשנתו, אלא השינוי במועד השינה, בין שנת לילה לבין שנת יום, טומן בחובו את ההפרעה לשינה עצמה בגלל השינוי במיקום שלה. אנחנו הולכים לישון בזמן שהמוח איננו מוכן לשינה. ישנם מפעלים שבהם עובדי משמרות מקיימים סבב משמרות ארוך מאוד. כלומר, אדם עובד חודש משמרת יום, חודש משמרת צהריים וחודש משמרת לילה. במצב הזה, הימים הראשונים הם ימים קשים בכל משמרת. כלומר, כאשר אדם עובר למשמרת לילה וחוזר לישון בשעות היום אחרי שהוא סיים את משמרת הלילה, בשלושת ארבעת הלילות הראשונים יהיה לו יותר קשה להירדם מאשר לאחר מכן. אבל כאשר הוא מבצע את השינוי של השעון הביולוגי, הוא ישן טוב יותר בימים לאחר מכן. הבעיה היא שמרבית העובדים אינם מוכנים לשינוי הזה. רוב הפעילות החברתית, רוב הפעילות הבידורית שלנו נעשית בשעות היום ולא בשעות הלילה. והיום הנטייה היא בכל העולם, וגם אנחנו ממליצים עליה, לעבור למשמרות קצרות ככל האפשר. לא יותר מאשר 3 ימים. מדוע? ב3 ימים שבהם אדם חייב לישון בשעות היום, הוא יודע ששנתו תהיה קצרה יותר ואולי פגועה יותר. אבל הגוף איננו מבצע את השינוי שבו האוריינטציה של השעון הביולוגי משתנה לאוריינטציה של שעות יום. הדוגמה אולי הבולטת ביותר שבה איכות השינה ועבודה במשמרות עלולים לעלות בחיי אדם הם מקצוע הרפואה. יש הרבה מאוד ממצאים שמראים שרופאים מתמחים, ששעות השינה שלהם קצרות ואינם משלימים שעות שינה, נוטים להירדם, נוטים לבצע טעויות בטיפול. Dr. Green. Dr. Green. Mark! What is it? Can I give Mrs. Williston more Demerol? She's complaining of pain. 50 milligrams, I am. Thanks, Mark. לטעויות הנעשות בשעות בהן הערנות מופחתת, כגון בשעות הבוקר המוקדמות, עלולות להיות השלכות קטלניות. התאונה שקרתה לאקסון ולדז, מיכלית ענק שהתבקעה ליד חופי אלסקה, קרתה כנראה בגלל תקלה שהראה לנווט בשעה 3 לפנות בוקר, שלא ברור האם הוא נרדם על משמרתו, או שפשוט לא שם לב שמתקרבים לסרטון שהופיע על מסך הרדאר. התאונה שקרתה בצ'רנוביל הייתה בזמן משמרת הלילה. עבודת משמרות לא רק משך הסבב חשוב, אלא גם הכיוון שלו. באמצעות מכשור מיוחד הנקרא אקטיגרף, נמדדו שעות הערות והשינה של עובדים לאורך תקופה. כאשר עובדים במשמרות, אם מתחילים במשמרת בוקר, עוברים למשמרת ערב ואחר כך למשמרת לילה, האדם מאחר את שעות השינה שלו באופן התואם את הכיוון הטבעי של השעון הביולוגי שלנו. לעומת זאת, אם עובד מתחיל במשמרת לילה, אחר כך עובר למשמרת ערב ולאחריה למשמרת בוקר, כיוון השינוי הוא להקדמת שעות השינה, דבר הקשה הרבה יותר להסתגלות. תשישות וישנוניות במהלך שעות העבודה עשויות גם כן להוות סימן להפרעות שינה.
אחד מ10 גברים סובל מהפרעות נשימה בשינה. אחת מהפרעות השינה הנפוצות ביותר בגברים היא הפרעה שקשורה בבקרת נשימה בשינה. ישנם אנשים שברגע שהם נרדמים מפסיקים לנשום. הפסקת הנשימה יכולה לקרות 10 פעמים בשעה עד 60 פעם בשעה. כלומר, מדי דקה אדם מפסיק לנשום. הפסקת הנשימה יכולה להימשך בין 10 שניות לבין 1.5 דקות. המאפיין את כל הפסקות הנשימה שבסיומן האדם מקיץ. אז אם אדם מפסיק לנשום 60 פעם בשעה, הוא מקיץ 60 פעם בשעה. בבוקר הוא איננו זוכר את היקיצות האלה. היקיצות פשוט קצרות מדי, אבל הוא משלם את מחיר היקיצות. הוא קם משינה עייף, הרבה יותר עייף מאשר הוא הלך לישון. הוא סובל במשך היום מנמנום תמידי, הוא נוטה לרדם בעיקר במצבים פסיביים, שהוא בהם איננו עסוק, והוא איננו מנצל את הפוטנציאל שטמון בו. הדרך להבחן הפרעות נשימה בשינה היא באמצעות בדיקה מעבדתית, או כיום יש גם מכשירים לבדיקה ביתית. אנחנו בודקים את זרימת האוויר בנחיריים, את התכווצות בית החזה, בודקים את קצב הלב, ועל ידי כך ממש סופרים כמה פעמים אדם מפסיק לנשום בשנתו. ישנו קשר הדוק בין יתר לחץ דם וטרשת עורקים לבין הפרעות נשימה בשינה. במחקרים שאנחנו מבצעים כיום במסגרת המרכז, אנחנו מוצאים שכמו שרמות גבוהות של כולסטרול, השמנת יתר ויתר לחץ דם הם גורמי סיכון לטרשת עורקים, גם הפרעות נשימה בשינה הן גורם סיכון ראשון במעלה לטרשת עורקים. והנזק לכלי הדם הולך ומצטבר מדי לילה. ישנם היום למעלה מ100 מחקרים, כולל מחקרים שלנו, שהצביעו שאנשים שלוקים בדום נשימה בשינה מועדים יותר לתאונות עבודה ולתאונות הירדמות בנהיגה. המחקרים הם חד משמעיים. אדם שסובל מדום נשימה חמור בשינה, יש לו פי 11 יותר סיכון לתאונת דרכים כאשר הוא הנהג, מאשר לאדם שאיננו סובל מהפרעות נשימה בשינה. ולכן ישנה חשיבות רבה מאוד לאבחון של הפרעת הנשימה ולטיפול בה. ראינו כיצד המחקר במעבדה הביא ליצירת עקרונות וכללים הניתנים ליישום בתעשייה ומעלים את בטיחות העבודה של עובדים בכלל ובפרט עובדי משמרות המהווים חלק גדול מכלל העובדים בארץ.